היי, בואו להתנסות איתי הפעם בסדרת טיפוח החדשה של דוקטור ללוש. אני רוצה להראות לכם את סבון עמוס בעל נוסחה רב תכליתית ייחודית, הנועדה להסרת איפור ולניקוי יסודי ועדין של העור. אני מערבבת הכל על היד, ממיסה את עמוס ומערבבת את זה טוב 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 לתוך הפנים, ובכך אני מנקה ביעילות את הפנים. העור נראה רך וגמיש, אינו מכיל כימיקלים קשים שזה מאוד מאוד חשוב, ובכך הוא משאיר את העור נקי ורענן. אז אחרי שפיזרנו כמות קטנה של קצף על הפנים, עכשיו אני מייבשת עם מגבת בתפיחות ובעדינות. אוקיי? עכשיו אנחנו עוברים לשלב הבא. ועכשיו לדבר האמיתי ביותר, שזה נוזל חומצות פעיל בעל נוסחה ייחודית המבוססת על חומצות אלפא ובטא הידרוקסיות. זה פשוט מעניק לעור מראה רענן, קצת מבריק, נקי, סוגר נקבוביות. זה פשוט מושלם על העור, זה נותן מראה פשוט מושלם במיוחד לעור בוגר. ועכשיו נעבור לקרם לחות הפעיל במיוחד. הוא בעל נוסחה ייחודית אשר פותחה להענקת לחות מיידית לעור ולמניעת הזדקנות מוקדמת. מאושר בחומצה הילרונית ופפטידים. אני אוהבת למרוח באמצעות מברשת את התכשיר על עור נקי ולהספיק בעדינות. ועכשיו הקרם לילה. קרם לילה פעיל, בעל נוסחה ייחודית המסייעת בהזנה, חידוש, הבהרה והצרת העור. הקרם מאיץ את קצב ההתחדשות התאים בעור ומשפר את מרקם וגוון העור. מורחת אותו בעדינות שוב עם מברשת נקייה ומספיגה בעדינות.